הופה, גם אם אתה מרגיש את זה, הנה זה בא. לא! אני לא מאמין, הפסד חמישי שלי כבר. ברצף. אין מה לעשות, יא בעתה סתם אפס. עזוב אותך, אחי, יום גרוע שלי. היום יום גרוע שלך. יום גרוע פשוט. כל הימים שלך גרועים. שטוק, כבר. בוא נזמין פיצה. מה פיצה עכשיו? אני חייב. עליך? למה עליי? ניצחתי. Later. Pizza, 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 pizza. פיצה, תודה רבה לך אדוני. גבי, מה זה? מה קרה? וואלה, לא יודע, תגיד פה, אסי מחכים לכם בדומינוס, סופר גול, מה זה? מה, בוא נשאר את זה, בוא נראה. אחי, זה סופר גול. מה, למה שדומינוס ישלבו לנו חבילת סופר גול? אני שמעתי על זה, דומינוס עכשיו הוציאו אסים חדשים. מה זאת אומרת, אז כשאתה מזמין פיצה אתה מקבל עם זה אריזה של סופר גול? כן, אבל לא עם כל פיצה. אתה צריך להזמין ארוחת סופר גול, ואיתה אתה מקבל מעטפה שבתוכה אס. וואלה, ושם יש את האס של דומינוס? כן, זה ממש מבין. וואלה, מגניב. רגע! מה? רגע! מה? אחי, בוא אף יכול. מה ההפיכות עכשיו? אני חייב לנצח אותך במשהו, לא אכפת לי במה. די, גבי, עזובתי מהשטויות שלך, חלאס. מה, אתה מפחד? מה פחדן? מי משחק ההפיכות? אז בוא עכשיו, אחד על אחד. טוב, בסדר. אתה מוכן? אני מוכן, עידן, אתה מוכן? אני מוכן, גבי. את מוכנה? מה? אז בוא נעשה את זה. אוו! וואו חברים, איזה משחק צמוד ומותח היה לנו. זה היה משחק מאוד משובח, ואתה יודע למה עידן? למה גבי? כי אני ניצחתי! 5-1 לי. אתה לא יכול לתת לי להתגאות בניצחון הזה? לא. אתה זבל. תודה. מה שאני וגבי הזמנו היום בסרטון זה את ארוחת הסופרגול של דומינוס, שבה אתם מקבלים עם הפיצה שלכם אריזת סופרגול אחת ובה אס בלעדי. אתה יודע שהם מקבלים גם בובה. וגם 4 קלפים נוספים. נכון. יפה. זה בעצם דוגמה לחבילה שמקבלים בתוך הארוחה. יש לנו פה בפנים, גבי, שים לב, 5 קלפים, ובתוכם אס אחד שהוא... מסי! מסי יפה! אז יש לנו פה 5 קלפים, שאחד מהם זה אס בלעדי של דומינוס, גבי תחזיק. יפה. ובנוסף יש לנו בתוך האריזה גם בובה, חברים, שהיא... או, יפה. הבובה שלנו פה היא של הזארד, מי שמכיר? לא! מה? אז בעצם סך הכל בחבילה יש לנו בובה, 5 קלפים שאחד מהם זה אס, וזה מה שבא עם ארוחת הסופר גול. יש סך הכל 36 בובות אספנות, ולדומינוס ספציפית יש סך הכל 6 אסים בלעדיים. את האסים הבלעדיים האלה תוכלו להשיג כמובן רק בדומינוס בקניית ארוחת הסופר גול, או אם תזמינו פיצה רגילה תוכלו בנפרד לרכוש אריזה. אז חברים, לפני שנסיים את הסרטון, לי ולעידן יש הודעה חשובה ביותר. אנחנו רוצים להזמין אתכם למפגש מעריצים משותף שלי ושל גבי. ובמפגש מעריצים הזה, חבר'ה, תקשיבו לי טוב, הולך להיות שם תחרות הפיכות של סופרגול. אז חברים, בדיוק כמו שאני וגבי שיחקנו קודם, אתם תוכלו לשחק או נגדנו או נגד אחרים שיגיעו למפגש. במפגש יחולקו 100 מעטפות של סופרגול למנצחים, אז שווה מאוד להגיע ולהשתתף. רק ה-50 הראשונים שיגיעו למפגש הזה יוכלו להירשם ולהשתתף בטורניר ההפיכות. אז כדאי שתגיעו בזמן, ואפילו מוקדם יותר. והפרטים של המפגש שלנו הם כדלהלן. כדלהלן? כן, זה מצחיק. אוקיי.
המפגש שהתקיים ב-27 לשישי בסניף דומינוס פיצה אשר נמצא ברחוב יגאל אלון 90 בתל אביב, וזה יהיה בשעה 4 אחרי הצהריים. אז חברים, נתראה! וחברים, זה הכל להיום, מפגש מטורף שאת כל הפרטים נתנו לכם והם יהיו גם למטה בתיאור. אם אתם רוצים לראות את הפרטים המלאים של ארוחת הסופרגול, יהיה לינק בשבילכם למטה. עופו להשיג את האסים הבלעדיים של דומינוס, סיימו את האלבום, ואנחנו ניפגש במפגש המעריצים שמתקיים ממש בקרוב. גבי, אתה מתרגש? נכון! זה אומר כן? זה אומר מאוד כן! יפה! נכון. ואנחנו נתראה בפעם הבאה, ועד אז... יאללה ביי!